השיעור היום מוקדש לעילוי נשמוסו של רב מנחם יצחוק בן הרב רב ינקב ישראל, היורצייט שלו חל בחוף טס אוב בעוד ימים מעטים. רב מנחם יצחוק הוא היה אביו של ידידנו, ידיד נפשי, רב חיים אולינסקי מטינק ניו ג'רזי, אחד מטובי ידידיי, שיבדל לחיים טובים וברוכים. ואביו רב מנחם יצחוק היה ניצול שואה. הוא נלחם בנאצים עם הפרטיזנים במלחמת העולם השנייה בתקופת השואה במסירות נפש. הגיע לארצות הברית במסירות נפש, הקים בית לתפארת, בנים ובני בנים, כולם עוסקים בתורה ובמצוות. שיהיה מלץ יוישו לכל המשפחה היקרה והנפלאה, ינוח בשולם על משכבוי, וידעו רק נחת ושמחה בכל המשפחה כולה. אז התואר שאנחנו עומדים היום בלילה, של עילוי נשמוסוי, שרב מנחם יצחוק בן רבי ינקב ישראל, שהיורצייט שלו חל בימים הקרובים. הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום, נצטווינו בפרשת השבוע, בין הדינים של שמיטת כספים, ובדינים של שמיטת כספים אנחנו עוסקים אחת לשבע שנים. עכשיו זה לא ערב שביעס ולא בשנת השבע, אבל בהקשר של שמיטת כספים נצטווינו בלה, ושום הלכו, פן יהיה דוברים לבבכו בליעל לאמור קורבו שנס השבע, שנס השמיטו, ורו אינכו ברכיכו הוא אביון. ולא תיתן לו, וקורא לכל השם, והויו בכו חית. נצטווינו בלאו, לא להימנע מלהלוות לחברו מפחד השמיטו. אז קודם כל נתחיל עם עצם המצווה להלוות לחברו. מדובר במצווה ססי, שמקורה בפרשת משפטים. עם כסף טל ואס עמי. הרמב״ם סבור גם בספר המצוות. מצווה ססי קוף צדק זין, וגם בהלכה הראשונה בלחס מלווה ולוי, ופרק א' הלוכה א', לדעת הרמב״ם, מצווה ססי. כך נפסק בשולחן ערוך, חושן משפט צדק זין, סעיף א', מצוות עשה להלוות לחברו, ויש לאו לא להימנע מלהלוות, ודקדקתי מלשוינס הראשוינים, שנחלקו ראשוינים בקשר ללאו, שמקורה בפרשת השבוע, ישום הלכו. פן ידע. רבני יוינה בשער התשובה חילה גימל. כל אחד יודע ששער התשובה זה ספר מוסר. המונים, המוני בני תוירה נוהגים ללמוד שער התשובה בחודש אלול, במסגרת עבודת הנפש והתשובה בחודש אלול, אבל מה שמעטים יודעים שחילה גימל ושער התשובה זה בעצם ספר הלכתי ופחות ספר מוסר. ובחלק גימל של שער התשובה רבני יוינה ליקט מצוות רבות שבני אדם בדרך כלל לא מספיק ערים להם, מודעים להם ולא מספיק מקפידים להם. ורבני יוינה מזהיר כמה צריך להיות זהירים במצוות אלה. ובין השאר, חלק גימל של שער התשובה סיף סמך זיין, כותב רבני יוינה, מן האזהרות התלויות בקפיצת יד והימנע מן המעשה. מן העבירות שאדם עובר עליהם, בשב ואל תעשה, ללא עשיית מעשה, לא יטיב כצסיות חומכיך ואביון. הישום הלכו, פן יהיה דובו עם רבובך בליעל. וכותב רבני יוינה, שכל מי שנמנע מלהלוות לחברו, עובר על הלב של הישום הלכו. לא כך משמע בדברי הרמב״ם. מדברי הרמב״ם דקדקתי, שעוברים על הלב רק כאשר אדם נמנע מלהלוות לחברו, מפחד השמיטו. אבל כאשר יש כל סיבה אחרת, שהוא בו בגינה הוא נמנע מלהלוות לחברו, אין הוא עובר בלאו. כך למדתי מדברי הרמב״ם. שהרי בהלכס הלוואה, בתחילת הלכס הלוואה, כאשר הרמב״ם כותב שמצוות עשה רובצת על אדם להלוות לחברו, כותב הרמב״ם, וכבר הקפידו תוירו על הנמנו מלהלוו, הזדחסב הישום הלכו פן יהיה דובו עם לבובכו בליעל. הרי שכאן כותב הרמב״ם שהתורה הקפידה על מי שנמנע מלהלוות לחברו. פרק תס מלך שמיטה ויובו, בהלכה למד כותב הרמב״ם, מי שנמנע מלהלוות את חברו קודם השמיטו, עובר בלויס עשה שנאמר שום הלכו. בהלכה שמאל ובלוי והרמב״ם לא כותב עובר בלויס עשה. הניסוח שם הוא
כבר הקפידו תוירה על הנמנו מהל זוכר ואירוי. ונרן אני הזדהיתי שהרמב״ם מדגדג בלשונו. הרמב״ם מוכיח מהליו של לשון מלאכו. כמה גדולה המצווה להלוות, וכמה חמור מי שנמנע מלהלוות. אבל הרמב״ם לא כותב שהוא עובר בלב, אלא בלחש שמיטה ויובל. הוא כפשטי דקרו. אישו מלאכו פני ידוב על המלבוב חבליה לימור קובוס נעשה שבע. אבל מדברי רבני יוינה משמע. קל וחוי מר הדברים, אם התואר מצווה לא להימנע מלהלות לחווי רוי, גם כאשר אדם מפחד, או כאשר אדם מוכיח בעליל שהוא איננו מתכוון לשלם את החובות, וכי אגבנה אין אדם מצווה להלוות, כי כאשר נצטווינו לסייע זה לזה ולגמור חסד זה עם זה ולהלוות זה לזה, לא נצטווינו להפקיר את כספינו ולתת מתנות. ולכן כאשר יש סיבה הנראית בעליל מוצדקת שאדם חושש שפלוני לא ישלם את החוב, לא נצטווה להלוות. אז המצווה של הלוות וגם הלאו של השום הלכו נאמרו בסתם הדמילתא, כי יש להעמיד כל אדם בחזקת כשרו, שאם הוא מלווה מן הסתם הוא מתכוון לשלם ויהיה בידו לשלם, ובחיי גם נצטווינו להלוות זה לזה. הרמב״ם מדגיש בדבריו שהמצווה הוא להלוות לעני, וכך משמע לפי פשוטו של מקרא. אבל בשולחן ערוך, סעיף הראשון צדיק זין, כותב בשולחן ערוך שיש מצווה להלוות גם לעשיר, כאשר הוא נמצא במצב כלכלי שבו הוא נאלץ ללוות. ודקדקתי מדברי גדוי לאחרונים, נושא כליו של השולחן ערוך והרמ"א, שיש שתי דרכים, שתי גישות יסודיות להסביר את דברי השולחן ערוך, שיש מצווה להלוות גם לעשיר. בביר הגר"א כותב הגאון שמקור הלכה הזו בסוג הדף ממתס. מה למדנו בסוג הממתס? חזל אומרים, מה בין צדוקה לגמלס חסודים? צדוקה זה לעניים, אבל גמלס חסודים זה בין לעניים ובין לעשירים. ולפיכך כותב הרמב״ם שיש מצווה להלוות גם לעשירים. משמע מדברי הגר"א שהמצווה להלוות לעשירים כלל לא נובע מהפסוק עם כסף טל וסמי. זה כלל לא קשור למצוות ההלוואה, זה קשור למצווה הכללית, הרחבה יותר של גמילס חסודים. ולכן, מכיוון שגמילס חסודים בגופו, בממונו, נוהג בין בעניים, בין בעשירים, לכן כותב השולחן ערוך שמצווה להלוות לעשירים. הסמה על אותו סעיף בשולחן ערוך בתחילת סימן קצ"ז, לא קצ"ז אלא צ"ז בחושי משפט, הסמה כותב שהפסוק משמע כדיבר שולחן ערוך, עם כסף טל ועש עמי. אז אחר כך כתוב עש עוני עמך, אבל עם כסף טל ועש עמי, עמי משמע כל העם כולו, לכל אחד מבני ישראל, בין לעני, בין לעשיר, ולכן כותב בספר יוסף שיש מצווה להלוות גם לעשירים. והנפקא מינה שבין הסמה והגר"א. לפי הסמה זה מצווה ששה של הלוואה, עם כסף טל ועש עמי. ולפי הדרך שאני מבין בדברי הגאון, לא. זה רק מצווה כללית של גמילס חסודים, אבל זה לא מצוות ההלוואה, שהיא מצוות עשה של עם כסף טל ועש עמי. אז אמרנו, מצוות עשה להלוות. יש לאו, נצטווינו בלא תעשה, לא להימנע מלהלוות. אבל הצלע השלישי במצווה הזו, בסוגיה הזו, זה מה שאמרו חז"ל בכסוף הספיבוב, ובערך הנלמד בייז, פריאס והלכוי ומצווה. מלבד השיעבוד הממוני, נצטווינו לפרוע חובות. כשם שמצווה רובצת על המעלה ולהלוות, מצווה רובצת על אלוי ולפרוע, ולהחזיר את מה שהוא קיבל מן המלווה. ושלושה דרכים הצינו בדברי הראשונים. מה המקור? לאיזה מצווה התכוונו חז"ל כאשר הם אמרו, פריאס מלכוי ומצווה רשי כותב בקסוב הספייבוב, הן צדק, שיהי הן שלחו צדק. ורשי לכוי לזה תהיה מגדוי, לכל המצווה לפרוע חוב זה בגלל הן צדק, הלא בבוא ומציע ממתס למדו חז"ל מן הפסוק הזה, הן צדק, שמתון המועטס אסור לחזור בו. מי שהבטיח לתת לחברו מתנה, לא חוב, הוא לא חייב, אבל הבטיח לחברו לתת לו מתנה, האם מותר לו לחזור בו? ולהתחרט, אני לא מתכוון לתת לך את המתנה, למרות שהבטחתי, אז זה גם הוא אומרת. אם מדובר במתנה מרובה בדבר גדול, הוא רשאי לחזור בו.
אבל אם מדובר במתנה מועטת, אומר רבי יוחנן, אסור לחזור בו, שנאמר, הן צדק, שהן שלחו צדק ולאו שלחו צדק. הרי שחזל פרשו את הפסוק הזה כאשר אין חבות ממונית, כאשר אין שיבוד ואין חוב, מי שהבטיח לתת לחברו מתנה, אם מדובר במתנה מועטת וזה לא הפסד גדול, זה לא הרבה כסף, הוא איננו רשאי לחזור בו. אין שיעבוד ממוני. אם יבואו לבייסדין, יבייסדין יאמר לו, זה הדבר הנכון לעשות, אבל בייסדין לא יוציא הממון כי אין שיעבוד ואין חוב. אז איך רש"י כותב שפריאס בל חויב מצווה מושתת על אותו פסוק, לא מסתבר. בדרך קל וחומר, אבל זה כל המצווה של פריאס בל חויב, דהיינו, בל חויב שאיננו פורע, מי שלבה כסף ואיננו פורע, יש לו אותו עבירה כמו מי שהבטיח לתת מתנה לחברה, וזה חידוש עצום. אבל כך כותב רש"י בקסובס פייבו, ויש מן הראשונים שחולקים על רש"י. הרמב"ן אומר, באותו פרשה בפרשת משפטים שבו כתוב, אם כסף טל וסמי, כתוב גם, והוא איש אשר אדוני שבו יוציא הולכו עשו אבוי תחוצו. אז נצטווינו, אסור למלווה להתפרץ ולהכנס לתוך בית של הלויבה כדי להחרים מטלטלין, להחרים חפיצים בפירעון חובו. אבל הפסוק מטילה את החובה על הלויבה בעצמו. אסור למלווה לחדור לתוך ביתו של הלויבה, אבל התורה מצווה, והוא איש אשר אדוני שבו יוציא הולכו עשו אבוי תחוצו, אומר הרמב"ן, כאן המקור לפריאס בל חויב מצווה. אז לפי רש"י מדובר במצווה כללית, בלי הקשר דווקא לסוגיה של מלווה ולויבה, ולפי הרמב"ן זה מצווה זה שכתובה בפרשס הלווה, והוא איש אשר אדוני שבו יוציא הולכו עשו אבוי תחוצו. דרך שלישית מצינו בדברי הראשונים, וזה שוב חידוש גדול לקצה השני, המורדכי, כסובס סימן ריש מבייז, על אותה הסוגיה בקסובס דף פייבו, וכך גם בתשובס הרדבז חלק, בעצם בתוף ריש יוד, המורדכי והרדבז כותבים, לאיזו מצווה כיוונו חזל כשאמרו פריאס בל חויב מצווה, לשיטתם לא מצוות עשה, אלא מצוות לא תעשה שלא תגזול, בל חוב, לא יבי שאיננו משלם, עובר בגזר. ושוב הדברים חידוש. והם ראיה גדולה למה שכתבתי במכסו שבו וכמה סימן א', אז לא יכול לומר לכם, תחפשו, משום שמחסו שבו וכמה התפס פעם אחת בשנה סטופשין מהמיהי, לפני המון שנים, יותר מ-30 שנה, ומאז לא נתפס מחדש. הספר יקר המציאוס, קשה למצוא את זה. אבל עכשיו זה נמצא בעריכה מחודשת, ואני מאוד מקווה שתוך כמה חודשים יהיה ספר חדש, שיהיה גדול מן הסתם פי שלושה מהספר הקודם שיצא אז, מחסור של בו וכמה. ובסימן א', הרחתי בשאלה ששאלו רבי מן האחרונים, ודרכים שונות נאמרו בתשובת שאלה הזו, מה המקור שאסור להזיק ממון לחברו? כי בתורה אנחנו לא מוצאים לאו, לא מוצאים איסור. מה שמוצאים בתורה זה רק חובת תשלומין, מה כבהם ישלמנו, אבל אין מקור מפורש בתורה שאסור לאדם להזיק ממון לחברו. ודרכים שונות נאמרו. ואני הבאתי את דברי רבינו יונה בתחילת מסכת אבויס. אף אחד לא מצפה למצוא לומדס דווקא במסכת אבויס, אבל יש לומדס בכל מקום. כפי שאני מציין חדשים לבקרים, כל התורה כולה דובר אחד. בכל מקום יש מוסר ובכל מקום יש לומדס. אז רבינו יונה בתחילת מסכת אבויס כותב, שעליו שלא השיג זול, כולל גם מזק מומן חברו. ואני הסברתי והרחבתי במושג הזה, שבניגוד ללאו של גניבה, שנאמר על מעשה מסוים של בא במחתרת, הלאו שלא השיג זה הוא לאו כולל, בכל דרך ובכל אופן ובכל עניין שבו אדם מפסיד ממון חברו, הוא עובר בלאו שלא תגזול. ועדיין יש חידוש בדברי המורדכי והרדבז, כי כאן הוא עובר בעבירה רק בשבע אל תעשה. הממון הגיע לידיו בהיתר, בהלוואה, וכאשר הוא איננו פורע את ההלוואה, גם הוא עובר בלא תגזול, וזה כוונת חז"ל כשאמרו פריאס בל חויב מצווה, הרי להן שלושה גישות שונות, לאיזו מצווה כיוונו חז"ל כאשר אמרו פריאס בל חויב מצווה. אבל ברור כשמש, מלבד המצווה, מדובר גם בשעבוד ממוני, שיש בו השלכה כמובן.
ויכוח מעניין. אנחנו מוצאים בין הקצויס והנסיבס בסמקוף דלת בחושי משבות. קצויס החוש נסיב קוטן בייז מחדש חידוש גדול עד למאוד. אין מצווה על הלווה לפרוע את החוב, אלא כאשר המלווה דורש ממנו ותובע. כך כותב קצויס החוש. ומכוח הבנה הזו, שמתבססת על סימן עין גמל בחושי משבות, בסימן עין גמל עמדנו שמדם נשבע לשלם חוב לחברו ביום מסוים, ביום פלוני, וכאשר מגיע אותו יום, המלווה איננו בעיר, הוא הרחיק, הוא נדד למרחקים, אז הלווה איננו חייב לשלם את החוב. ומכאן לומד קצויס החושן, שאין מצווה בפרי הסחויב, אלא כאשר המלווה תובע. ומכוח החידוש הגדול הזה, הוא מחדש הלכס גבורתא. בסדר הגביה של חובות, יש כלל גדול. אולי בהזדמנות אחרת נסביר מדוע היום בתי דין לא נוהגים לפי הכלל הזה. אף על פי שלפי פשטוס ההלכה, מי שהלווה ראשון זכאי לקבל את כספו ראשון. הראשון לתת הוא הראשון לקבל. היום כאשר אדם אין לו מספיק כסף לשלם לכולם, ואנחנו עושים הסדרי נושים, בתי דין לא מקפידים לשלם קודם למי שהלווה ראשון. אולי בהזדמנות אחרת נסביר מדוע בתי דין לא נוהגים כך, אבל כך היא עיקר הדין. הראשון להלוות לפלוני זכאי לקבל ראשון את כספו בחזרה. אבל קצויס החושן אומר, אם יש לווה שחייב כסף לכמה אנשים, ודווקא האחרון שהלווה לו כסף, הגיע זמן הפירעון והוא תובע את כספו בחזרה. אומר קצויס החושן, הוא אמור לשלם לזה שתובע, אף על פי שהוא אחרון ברשימה. ויש מלווים, נושים, שמגיע להם לפניו, אבל הם עדיין לא תובעו, ולכן עדיין לא חל על הלווה חובת תשלומים. האחרון תבע, וחל על הלווה חיוב לשלם לו, אז אף על פי שמצד הגדרי הממון וסדרי הגבייה, הוא אחרון ברשימה, אבל הראשונים לא תבעו, וכל עוד לא תבעו, אין מצווה לשלם להם. וקצויס החושן מפליג בפלפול, ואני באמת חושב שזו הפלגה יתרה. והוא מפליג, והוא כותב, שהדברים תלויים במה שנחלקו החכם צבי והרדב"ז, בקשר לאדם שנמצא בכלא, והוא זכאי לקבל יום שחרור. איזה יום לבחור, נחלקו רדב"ז והחכם צבי. האם עליו לדחות את היום החופשי שלו, לא מדובר שחרור מוחלט, אלא יום חופשי ללכת לביתו, ואחר כך לחזור לכלא. אז יש אומרים, שעליו לבחור ביום שבו הוא יכול לקיים מצווה דאורייתא, כמו ראש השנה למשל, הוא יכול לתקוע ולשמוע את קיא שופר. והבר פלוגתא שלו, החכם צבי, אומר, לא, צבי זה מקדים על המצווה. מצווה בו להיות חוב, אל תחמיצנו. ולכן עליו לבחור בהזדמנות הכי קרובה לקיים מצווה. אומר קצויס החושן, השאלה שלנו תלויה בוויכוח הנ"ל. האם עליו לשמור את הכסף עד אשר ראשון הנושים יבואו לתבוע או שמה לא? המצווה חלה עליו, אף על פי שמי שטבע הוא אחרון הנושים, אבל הוא זה שטבע, מצווה לשלם לו. והנסיבס חולק על הקצויס. ואני חושב שהנסיבס צודק. למה המצווה שרובצת על הלווה תלויה דווקא בתביעת המלווה? מזמן שהגיע זמן הפירעון, הלווה צריך ליזום. וכי יעלה על הדעת, וזה מצוי מאוד. אצלי זה קורה הרבה פעמים. הלוויתי כסף לפלוני ולאלמוני ושכחתי שהלוויתי. האם יעלה על הדעת שאם המלווה שכח, אז הלווה יחזיק את הכסף? הכסף הופך להיות שלו, הוא לא צריך לשלם, ולכן צודק הנסיבס. מה זה קשור לתביעת המלווה? מיום שהגיע זמן הפירעון, רובצת חובה על הלווה והוא צריך ליזום ולבוא לשלם, בין אם המלווה טבע ובין אם הוא לא טבע, ויכול להיות שהוא לא טבע בגלל שהוא שכח. אז כאשר יש עילה ברורה להניח שהמלווה לא מקפיד, אז הלווה יכול להימנע בינתיים לשלם, כאשר המלווה מוותר על הפירעון המיידי. אבל עצם העובדה שהמלווה לא טבע, אין בו כדי לפתור את הלווה ממצוות הפירעון שרובצת עליו. ולכן הנסיבס לא מקפיד, לא מסכים לפסק של הקצויס, בקשר למספר נושים
ודווקא הנושא האחרון הוא זה שטובע הראשון. ומה בקשר לראיה של הצוי סחוי שמסימן עין גמל? אומר הנשיא, ושם מדובר בשבועה, לא בחיוב ממוני של פרעון חוב. שם נשבע לשלם לחברו ביום מסוים, ואנחנו מפרשים את כוונת השבועה. כי תמיד בין הדורם ושבועות אנחנו צריכים להעריך מה היה כוונתו של זה שנשבע, אם המל ויהיה בעיר שאני אשלם לו, אבל כוונת השבועה לא הייתה לחפש את בני הבית ואת האישה ואת הילדים כדי לשלם להם. כאשר אדם דרש בשבועה, תשלם לי ביום פלוני, זה רק אם הוא בעיר. אבל ההנחה הזו קשורה לדיני נדורים ושבועות, ולא לדיני פרי הסבל חויב, כך דעת הנסיבס, ואני חושב שהצדק איתו. עכשיו אני רוצה לדבר על שתי שאלות מצויות עד למאוד וחשובות עד למאוד, ואני חושב שחשוב לדבר אליהם. האם מותר ללוות כסף כאשר הלוי ויודע שקרוב לוודאי לא יהיה לו מניין לשלם, אבל כרגע הוא צריך ולכן הוא רוצה להלוות? ולמה חשוב לי לדבר על הנושא הזה? כי שמעתי אומרים בשם כמה וכמה רבנים וגדולים, ואני לא מאמין שרבונם וגדולים פסקו פסק כזה, אבל שמעתי אומרים. וזה מצוי מאוד לצערי הרב בחברתנו. אדם צריך לחתן ילדים ואין לו כסף, אבל אם הוא לא יבטיח אז קשה למצוא שידוך. אז היו שאומרים, כך מצטטים בשם גדולים שונים, שמותר לך להבטיח ולהתפלל שיהיה לך מה לשלם. ואם החתונה, זמן החתונה תגיע ואין לך מה לשלם, אז אוי נסך בון הפטרה, מה אתה יכול לעשות? אם אין לך, אז אין לך. אבל קודם כל תבטיח כדי שתוכל לעשות שידוך. ואני הקטן, נראה לי שאסור איסור גמור אדם להבטיח כאשר הוא יודע שקרוב לוודאי לא יהיה לו מניין לשלם. אני חושב שלא רק זה חשש גני וגזילה כאשר הצד השני מוציא כסף, בהנחה שגם אתה תעמוד בהבטחה שלך וגם אתה תיתן, גרמת לפלוני להוציא כסף בטעות, אבל איך אדם יבטיח דבר ויקח כסף? בפרט כאשר מדובר בלקיחת חובות כאשר לא יהיה לו מה לשלם, ואני חושב שזה איסור גמור. אז רבני יוינה פותח לנו צוהר לשאלה הזו בפרק בייז משנתס ממסכת אורס. איזה דרך השורש ידבק בו באדם? הרויס הנוילד. ואיזה מידה רעה שיתרחק ממנו האדם? לא יברושה ולא ישלם. ורבני יוינה אומר, הרישה והסיפה, החיובי והשלי, מדברים על אותו מצב ממש. איזה חוכם הרויס הנוילד? וכאן, במשנה הזו, לא מדובר בחוכמה, אלא איזה מידה טובה שידבוק בו באדם? הרויס הנוילד. ומה מידה רעה שאדם מצווה לתרחק ממנו? מי שלווה ואיננו משלם. אומר רבני יוינה, כאשר אתה לוקח הלוואה, אתה צריך לראות אותה נולד. ולפני שאתה מבקש כסף ולוקח כסף מן המלווה, אתה צריך לראות את הנולד ולדעת מניין אתה מתכוון לשלם את החוב הזה. ואם לא יהיה לך מניין לשלם את החוב, אסור לך ללוות, כך כותב רבני יוינה בפורש. איך זה מתיישב עם הגמור בבית סתזבו ועומד בייז, שם חזל מפרשים את הפסוק, לא פסוק, אלא הקדוש ברוך אומר, לבו אולי ואני אשלם. כך כתוב בבית סתזבו ועומד בייז לגבי היצוע שבס ויום טוב. הרי לכאורה מותר ללוות ולסמוך על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך אומר, לבו אולי ואני אשלם. אבל המשנה ברורה בסמר אישמן בייז כבר מביא שאכן נחלקו האחרונים. בקשר לדברי חז"ל הנ"ל שלגבי היצוע שבס ויום טוב, מותר לאדם ללוות אף על פי שאין לו מה לשלם, והוא סומך על מה שאמר הקדוש ברוך הוא, לבו עליי ואני אשלם. והמשנה ברורה מביא שרבים האחרונים סבורים, ואני חושב שזה דעת רוב האחרונים, שמדובר באדם שיתקשה לשלם, אבל הוא מאמין שיהיה בידו, והוא יעשה מאמץ לשלם, והוא באמת מתכוון לשלם. אבל כאשר קרוב לוודאי לא יהיה לו מאיפה לשלם, אין היתר. על זה אמרו שאדם צריך לאכול מינימום שבמינימום ולא להטיל את עצמו על הציבור. אבל המשברור מביא גם דעות אחרות, שלגבי יצאו שבס ויום טוב מותר לאדם ללוות אף על פי שהוא איננו יודע מניין ישלם.
בשער ציון, סיף קוט ניוד בייס וסימרי שמם בייס מסכם, שהכל לפי העניין, בסתם ולא פירש. ואני חושב שכוונתו כפולה ומכופלת, כאשר שער ציון כותב, הכל לפי העניין. אסור לאדם ללוות כאשר הוא לא מתכוון לשלם, כאשר הוא יודע שקורב לוודאי לא יהיה לו לשלם. אבל לגבי צור שבס ויום טוב, מותר לו יותר מאשר בתחומים אחרים. גם אם הוא לא בטוח שיהיה לו מאיפה לשלם, גם אם זה יהיה קשה לו והוא יצטרך לעשות מאמץ גדול, מותר לו להבטוח בקודש ברוך הוא, שבסייעת הדשמי הקודש ברוך הוא יעזור לו ויהיה בידו לשלם. אבל זה רק בדברים לא מוגזמים. ולכן, משום כבוד שבס ועונג שבס ושמחס יום טוב, מותר לו ללוות כספים גם כאשר יקשה לו לשלם. אבל זה רק בשביל המינימום הנדרש לכבוד שבס ולשמחס יום טוב. בשביל הגלה אסור ללוות כסף כשהוא לא בטוח שיוכל לשלם. בשביל התשע סוגי סלטים שרגילים לאכול בירושלים, אסור לו ללוות, אם לא יהיה לו מה לשלם. אבל בשביל לחם משנה וכוס יין לקידוש ואבדלתא, ובשר ודגים שלפי הרמב״ם צריכים לאכול בשבס, דגים זה לא חיוב גמור, אבל כבר מובא שהמרשל אכל דגים בשבס, בשביל המונים, המינימום הנדרש לקובץ שבס ויום טוב, על זה נאמר, לבוא עיניי ולהישלם. אז כאשר השער ציון כותב הכל לפי עניין, אני חושב שזה כפול ומכופל. דהיינו, לא להפליג בו ייצור אז כאשר הוא לא יודע מניין ישלם, וגם לא ילווה כסף כאשר ברור לו שלא יוכל לשלם, זה עבירה גמורה, ואדם לא יכול ללוות כאשר הוא יודע שלא יוכל לשלם. וכדברי רבני יונה במסכת אבויס, וכך נראה ברור מדברי רוב רובם של הפויסקים. ויודע אני שכותבים גדול הפויסקים וגדול הראשונים, כך כתוב ברוי מגש בבובה מסה ממה ובתשוב הסמרית בחלק ג' חוי שמשבות סמן סמך, כותבים המערית והרי מגש שאדם שלווה כסף ואין לו מנהל לשלם, עליו לא נאמר לא יברוסו ולא ישלם, כי אוינס החמון הפטרי. הם מדברים על מצב שבו כאשר הוא לווה כסף, בהחלט התכוון לשלם, והיה לו איזשהו חשבון מניין ישלם, אבל התהפך עליו הגלגל, ובפועל אין לו, אז ודאי שעליו לא נאמר לא יבלו שוב לא ישלם, אבל לא יבש שלכתחילה לא מתכוון לשלם. או שהוא אומר, אני רוצה לשלם, אבל אינני יודע מניין, על זה, זה איננו אוינס, אף אחד לא אנס אותו להבטיח הבטחות שווא, ולקחת הלוואה כאשר הוא יודע שהוא לא יוכל לשלם, ולכן אין סתירה בין דברי המרית ודברי רבני יונה במסכת אבויס. אז אדם צריך להצטמצם למינימום, והוא לא יכול ללוות כסף כאשר הוא יודע שהוא לא יוכל לשלם, וקל וחומר שהוא לא יכול להבטיח כסף כאשר קרוב לוודאי לא יהיה לו מניין לשלם, ולכן יום יום. כאשר אנשים באים להתייעץ איתי בקשר לשידוכים, ולפעמים זה קורה הלב, אדם יושב ולמד, והקדיש את חייו לתלמוד תורה, כפי שהראש הישיבה שלו אמרו לו לעשות, אחר כך הוא צריך לחתן ילדים, וקשה לו למצוא שידוך, כי הבחורים דווקא ירצו להתחתן עם הבנות של אלה שלא הקדישו את חייהם לתלמוד תורה, ואלה שגינו אותם לפני 20 שנה כשיצאו ללמוד משפטים, והם עורכי דין ואנשי עסקים, ולפני 20 שנה השמיצו אותם, למה הם לא יושבים ולומדים, אבל בעוד 20 שנה הם יקבלו את הבחורים הטובים, הכי טובים מכל הישיבות, שירצו שידוך עם הרבה כסף, ולא יהיו מעוניינים לקחת בסטל מתחוכם כפי שציוו חזל, לא ילמים קרודם כל מה שיש לו, וייסה בסטל מתחוכם. והיום המנהג הוא לא רק שהוא לא מוכר כל מה שיש לו לקחת בסטל מתחוכם, אלא הוא מקבל כל מה שאין לו, כדי לקחת בסה מהאורץ. אבל המצב הזה כואב עד למאוד, ויום יום באים אליי מה לעשות, ואני אומר, צריך לפתוח בקודש ברוך הוא, וצריך להתפלל שקודש ברוך ישלח סיבי קוגן, וצריך להאמין שבום יום קודם יציא ספלד מחליץ מבאס פלוני לפלוני, אבל אדם לא יכול להבטיח הבטחות שלא יהיה בידו לקיים, והוא לא יכול לקחת הלוואות שהוא יודע שלא יכול לשלם אותם,
כך נראה ברור לעני וזדייתי. אשר הקודש ברוך ייתן די מחסורי, אשר יחסלוי, ולכל אחד שהקודש ברוך ייתן לו מן השמיים את כל זכב. והנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, מעניין לעניין, בואי סיווינין, בסוגיה של מצוות ההלוואה ופירעונה, לא יסיע, לא יקנוישה. ואני חושב שהדור שלנו לא מקפיד מספיק בפריאס בלחוב מצווה, ומחמיר יויסר מדי בלא יסיע, לא יקנוישה. וזו בעיה גדולה, כאשר מצד אחד אנחנו רוצים לקיים את המצווה להלוות לחברו, ולקיים גמל הסחסודים. אבל אנשים לא משלמים, וצריך להטריד אותם, ולטבוע שוב ושוב כדי שישלמו, ואנשים מפחדים עליו שלא יסיע, לא יקנוישה. בא אליי מנהל גמח ואומר לי, שהוא מנהל גמח, אבל הם לא יתבע מן הלוי, והם אף אחד לא ישלם. אנשים לא משלמים, אלה אם כן טובים מהם, והוא מפחד מן הלב שלא יסיע לו כנשא. אז מה יהיה בסופו של דבר? אנשים ימנעו מלהלוות משום החשש שלא יסיע לו כנשא. כמו בימיו של הילה נסוקן, צריך למצוא לזה פתרון. אז פעם מנהל גמח בא אליי עם עיצה, עם הברקה גאונית. שבשטרי ההלוואה יהיה תנאי, אם פלוני לא משלם ביום הפיראון, אז למפרע זה הופך לפקודוין, ובפקודוין אין לב שלא יסיע לו כנוישה. אז אמרתי, אז ממה נפשך, אם זה הפקדון אז אסור לו להשתמש בכסף, ואם זה פקדון שמותר לו להשתמש בכסף, זה הלוואה, זה לא פקדון. כל מי שנותן כסף לחברו, על מנת שחברו יוכל להוציא אותו, זה לא איזה לחש, לא חשוב איך אתה קורא לזה, אז זה הלוואה, נתת לו כסף, ויש לו רשות להשתמש בכסף, ולכן זה לא עיצה. אבל בכל עיקר עליו שלא יסיע לו כנוי שאני חושב שרבים טועים. כי ברמב״ם מפורש בפרק בייז מהלכס מלווה ולויבה, הרמב״ם כותב, שמי שנוגס את הלויבה וטובע ממנו, והוא יודע שאין לו מניין לשלם, עובר בלב, לא יסיע לו כנוי שם. אז מודגש ברמב״ם וכך גם בשולחן אורך. רק כאשר הוא יודע שאין לו מניין לשלם. שואל המנחס חינוך במצווה סמך זין. ואם הוא לא יודע, אז זה ספק. אבל זה ספק דאורייתא. מדובר בלאו מן התורה. למה לא אומרים ספק דאורייתא לחומרא? אז הרמב״ם כותב, אם אתה יודע שאין לו מאיפה לשלם, אז אסור לך לדרוש ולתבוע. ואם אני לא יודע, אבל למה אני לא צריך לחשוש? אולי אין לו, מספקת דיורי של החומרה. והמיכס חנך כותב, צורך לא אמר, הוא לא מסביר את הדברים, אבל צורך לא אמר, שלא, שאם אני לא יודע שאין לו מניין לשלם, אז אין יסור לא יסיע לכנשא, אבל הוא לא מסביר מדוע. ובסוגיה הזו יש שלוש גישות. פלא יועץ כותב להדיה, פלא יועץ כידוע, ספר מהחשובים ביותר מספרי המוסר, וזה ערוך לפי סדר אנציקלופדי, אלפבטי, באות ח' בערך חויב, כותב פלא יועץ. גם אם הוא לא יודע אם יש לו פלוני לשלם או לא, אסור לו לנגוס אותו. וכך דעתו של פלא יועץ. וזה מקור חשוב מאוד, אבל פלא יועץ לא היה מהפויסקים, הוא היה יותר מספרי המוסר, ומהחסידים, אני מרגיש שזה מקור חשוב, אבל זה בכל זאת, זה לא ביסיוסף, זה לא רמור, זה לא מרם מלובלין, וזה לא מקור בספרי הפויסקים. וברמב״ם ובשכנוך מפורש להגיש שלא כדבריו, גם הרמב״ם וגם שכנוך אומר, שהטובע סחוויר והוא יודע שאין לפלוני מאיפה לשלם, ולכן ברור לאני הזדהיתי, ואמרתי את זה בהרבה פעמים. האיסור של עושי על הכנוי שזה רק כאשר אין כל תועלת בתביעה הזו. אין בזה תועלת מלבד לצער ולהשפיל את פלוני, מתוך יצר נקמה. אתה יודע שאין לו מאיפה לשלם, אז מה תועלת לנגוס אותו? מה תועלת לצער אותו? בימי קדם, או שהיה לך, או שלא היה לך. ואם אדם אין לו, אז אין לו, אז מה יעזור התביעה? ודוב הזה למדתי מדברי שלושה, מגדוי לרבסינו הראשונים שכותבים דברים מפורשים. ספר החינוך, סמך זין, כותב ספר החינוך, מי שיודע, שלפלוני אין מה לשלם, והוא תובע אותו כדי לצערו, עובר ולסיע לו כנשא.
להדיה בספר החינוך. למה אתה תובע כשאתה יודע שאין לו? כדי לצייר אותו. וזה מצוי מתוך כעס, מתוך יצא נקמה, והכעס מוצדק. פלוני לבא כסף, הוא לא משלם. אז מצוי מאוד שמל ויודע שאין תועלת ממונית בתביעה הזו. אבל אם אין לו מה לשלם, לפחות שיתבייש לו, אני ארד לחייו. זה האיסור שלו שיהיה לו כנויש. אז בספר החינוך מפורש, שמלווה שיודע שלוי ואין לו מה לשלם והוא תובע אותו כדי לצער אותו, עובר ברוסי אלוקי נוישה. וכך אנחנו מוצאים ברמב"ן, רמב"ן על התורה. והרמב"ן אומר לרוסי אלוקי נוישה, נוישה זה כמו מושל. אל תנצל את החוב שלך כדי למשול בחברך ולהשפיל אותו ולהיות עליו כמושל. כך כותב הרמב"ן. והמקור השלישי, רבי אלעזר ממיץ, מבעלי התוסף בספר ירמיהו, קפ"ג, גם הוא כותב, אל תסתרר עליו. ולמדנו מספר ירמיהו, ורבינו הרמב"ן, וספר החינוך, הלאו הוא, פלוני אין לו מה לשלם, מה התועלת בתביעה? להסתרר עליו, להשפיל אותו, לצער אותו, זה הלאו של הוציא לכנוש. אין לו מה לשלם, אז מה התועלת? ולפיכך נאלה אני הזדהיתי, בכל עניין שמל ונוהג באופן סביר, וניתן להניח שיש תועלת בתביעה. הוא ישיג, מותר לו לתבוע. ודאי שמותר לו לתבוע כאשר אלוהי ולפי הדין צריך לשלם. כי לפי הדין בעל חוי צריך למכור חפצים וכלי בית על מנת לשלם חובות. יש דין מסדרין לבעל חויב. אז רגילים לומר היום שהוצאה לפועל הם אכזריים, ונכנסים לבתים ומחליפים נכסים. הוצאה לפועל היום מקל הרבה יותר, מיטיב הרבה יותר עם אלוהי ומאשר החוי שמשפוט. מסדרין לבעל חויב זה מינימום שבמינימום. אדם שיש לו משפחה משאירים לו שתי כיסאות, לא ולאשתו, לא לילדים. הילדים ישבו על הרצפה, כך הדין. אז היום הוצאה לפועל הרבה יותר מקילים עם אנשים, עם הלויבה, מאשר חושב משפוט. לפי הדין, אדם צריך למכור, למכור כל מה שיש לו, כמעט כל מה שיש לו, משאירים לו כלי עבודה, כי לא רוצים לפגוע בפרנסה שלו. ולכן נהג, אם זה הפרנסה שלו, ישילו לו את הרכב. כי כאשר אדם אין לו מה לשלם, אנחנו לא רוצים למוטט אותו עוד יותר ולקחת את כלי עבודה ממנו. ולכן, אדם שלווה כסף, יש לו דירה יקרה, מותר לתבוע ממנו. הוא אמור למכור את הבית ולכנס לבית יותר קטן, לכנס לבית יותר זול, לפי הדין המסדרין בעל חוב. נחלקו גדוי לאחרונים, כאשר יש לפלוני חפצים, שהוא לא חייב למכור, ויאף על פיקן לפי שולחן אחריו, מותר למלווה לתבוע ממנו. בייסדין לא ידרוש ממנו למכור את החפיצים האלה, אבל המלווה כן רשאי, ואין לו איסור שלו עושה אלוהי כנוישה. בשאלה הזו נחלקו שני גדוי לדור. הבוצ'ות של רוב בכסף הקודש אומר לו, לא עושה אלוהי כנוישה, תלוי במסדרין לבעל חוב. ואותם מיעוט חפיצים שבית הדין לא ידרש ממנו למכור, גם עמל ואסור לצפות מזה, ורובץ עליו לא יוציא אלוהי כנוישה. לפי שחנוך הרב, לא תלוי. בייסדין לא יוציא אותו, אבל עמל וכן רשאי לצפות להביא את הכסף, תשלם. הפרי שאומר חידוש נוסף. לפי עיקר הדין, מי שלווה כסף ואין לו מה לשלם, לא חייב ללוות ממישהו אחר כדי לשלם לפלוני. וזה מאוד מסתבר. מאוד מסתבר הדין הזה. אם אין לך מה לשלם, מה זה משנה אם אתה לא משלם לפלוני, אתה לא משלם לאלמוני. מה התועלת שתלווה כדי לשלם, תהיה באותו דילמה עם המלווה השני. ולכן לפי עיקר הדין, אדם שאין לו מה לשלם, איננו חייב ללוות כספים לשלם. אבל הפרי שאומר, זה לא מחייב את המלווה. ואם יש לו מאיפה ללוות, המלווה רשאי לתבוע.
מה שאנחנו רואים בכל המקורות האלה, האיסור של עושי אלוהי כנוישה נוהג רק במספר מאוד מוגבל של מקרים, בפרט בזמננו. ובזמננו כאשר נהוג לגלגל כספים וללמוד ללוות מכאן כדי לשלם שם, הרי זה כאילו הלוי וקיבל על עצמו במפורש לעשות כן. והמלווה איננו חייב לדעת אם יש ביד הלוי או לא. והאיסור של עושי אלוהי כנוישה תלוי במלווה. רק אם המלווה יודע שאין לו מאיפה לשלם, רק אז נאמר עליו עושי אלוהי כנוישה. כל עוד המלווה מקווה באופן סביר שיש תועלת בתביעה, והתביעה לא נועדה להשפיל ולצער ולהסתרר, מותר לו לתבוע. אסור לו לבזות אותו ברבים, זה בכלל מעל בין פני חברו ברבים, אסור לו כמובן לנהוג אליו באופן גס ואלים, אבל האיסו שלו, עושי אלוהי כנוישה, לא נאמר אלא כאשר אמר ויודע שאין שום תועלת בתביעה, כי פלוני אין מה לשלם. אבל כשיש לו מאיפה לשלם, אם הוא ימכור חפצים, מותר לתבוע. לפי שולחנו חרב, גם אם יצטרך למכור מעבר למה שהוא חייב למכור. בייסדן לא חייב אותו, אמר ורשאי לתבוע. הפרי שאומר, אף על פי שהוא לא צריך ללוות כדי לשלם, אבל אם יש בידו ללוות, עמל ורשאי לתבוע. הרמב״ם בפרק בייזם המלווה ולוי ובכל זאת אומר שתי הלכות שלכאורה סותרים את דבריי, אבל רק לכאורה. כותב הרמב״ם, מי שתובע מן הלויבה שיקח הלוואה בריבית מגוי על מנת לשלם, עובר בלוי סי אלוהי כנויש. עוד כותב הרמב״ם, מלווה שתובע את הלויבה ואומר ללויבה, תוכיח שאין לך מאיפה לשלם, עובר בלוי סי אלוהי כנויש. הרי בשתי המקרים האלה מלווה כן מקווה לקבל את כספו, הוא לא מתכוון לצער. אבל זה לא סותר את עיקר דברינו. לדרוש מפלוני שיקח הלוואה בריבית כדי לשלם לך, זה מעבר לסביר. אם אין לו מאיפה לשלם את הקרן, מאיפה ישלם ריבית? בפרט לגוי, שירד עמו לחייו ועלול להרוס לו את החיים. זה לא יסיע לו יקנש, זה לא הוגן. לדרוש מעוני שיוכיח שהוא עוני, גם זה לא סביר. אדם יכול להוכיח מה שיש לו, איך אדם יוכיח מה שאין לו? ולכן זה נקרא לבזות את העוני ולהשפיל אותו, לאלץ אותו להוכיח שהוא עני. מניין, איך הוא יוכיח שהוא עני? אבל עדיין אני אומר, כל עוד עמל ונוהג במידה סבירה, ויש עילה להניח שהתביעה יש בה תועלת, והתביעה בסופו של דבר יביא את הלוי ולשלם, אין בו איסור של לא יסיע לא יקנוישה. ולכן אני אומר על מה שקורה בזמננו, הלוואי והבריאות היו יותר מחמירים בפריאס בלחוי מצווה ופחות מחמירים בלא יסיע לא יקנוישה. אני לא מזלזל במצוקה הגדולה של אדם שלווה ואין לו מאיפה לשלם. וכפי שאמרתי, אסור להשפיל אותו, אסור לצער אותו, אסור לבזות אותו. אבל כל עוד יש תקווה שעל ידי התביעה המלווה יוכל להשיג את כספו, מותר לו לתבוע. וכל עוד הלויבה חייב לשלם, גם אם קשה לו, גם אם יצטרך למכור בית או למכור חפיצים, מותר למעלה ולתבוע. לפי רבים מגדולי הפוסקים, אפילו מעבר למה שאלוהי וחייב, מותר למעלה ולתבוע. כל עוד התביעה לא נועדה להציק ולצער ולבזות. כל עוד התביעה היא סבירה, ויש עילה להניח שעל ידי התביעה, הלוי ויעשה יותר מאמץ וישיג את הכספים, בלי שיצטרך ללוות כספים בריבית מגוי, מותר למעלה ולתבוע, ואין בזה איסור שלא יסיע לו כנשא. ולכן המצב שבו אנשים חוששים להלוות משום שלא
יוכלו לטבוע משום עליו של נשיא אלוהינו, שזה מצב שכמעט לא קיים. וככל שנעיקל בנשיא אלוהינו, יהיו יותר אנשים שיהיו מוכנים להלוות כספים כדי לעזור לאותם אנשים שנזקקים לקחת ההלוואות על מנת להתקיים או על מנת לחיות או על מנת לחתן ילדים. אז היום הפלגנו מעניין לעניין, מסוגיה לסוגיה, בסוגיה חשובה עד למאוד ונוגעת עד למאוד למעשה כפי שדיברנו. ויוסם מה שקרוסי לפניכם, כתוב כאן בקונטרה שלפנינו, יש פה גם כמה תשובות שכתבתי בעניין הזה ושיעור שאמרתי בסוגיות האלה. הפויך בו והפויך בו דקולה בו, ואני חושב שהסוגיה היא סוגיה חשובה גם הלוך על המייסר, ולא רק בהלכה ובלומדס. בוא נימאתם לשם אלוקיכם, לא יסס גוידדו ולא יתשימו כרוכו בין עיניכם למייס, כך נצטווינו בפרשס השבוע. בוא נימאתם לשם אלוקיכם, וכי ידוע, שבמסכת קדושין דף למד ובנך לקורא מאה ורב יהודה, מתי אנחנו קוראים בונים? ומתי אנחנו קוראים עבודים? רב מאיר אומר, בין כך ובין כך אנחנו קוראים בונים. רב יהודה אומר, בזמן שעושים רצוינו של מוקרים קוראים בונים. בזמן שאין עושים רצוינו של מוקרים קוראים עבודים. ואנחנו, בשבס קודש שבו עלינו לטויבו, כבר מברכים שבס מברוכם חודש אלול. ובכל התפילות שלנו בימים הנוראים אנחנו פונים לקודש ברוך הוא בלשון כפולה ומכופלת. אבינו מלכנו, אם כבונים, אם כעבודים. אז לפי רב יהודה אנחנו או בנים או עבדים. רב מאיר אומר, בין כך ובין כך קרויים בונים. והיינו רוצים לקבוע הלכה כרב מאיר, אבל מה לעשות? בכל השעס יש כלל גדול, רב מאיר ורב יהודה, הלכה כרב יהודה ולא כרב מאיר. ויאף על פי כן כותב הרשב"א שתי תשובות שונות. חלק א' זה מקוף צדיק ד', חלק א' זה מרש מן בייז. כאן הלכה כרב מאיר. בין עושים רצוינו של מוקרים, בין אין עושים רצוינו של מוקרים, קרויים בונים. למה? דייק קרו. הפסוקים משמעם כדבריו של רב מאיר, וזה חידוש גדול. זה חידוש גדול. אז המאיר יותר משכנע. אבל רב יהודה לא קיבל את השכנוע של רב מאיר, ובדרך כלל לא חיכה רב יהודה. אני חושב שבמקורות רבים, מדברי חז"ל, בסוגיות אחרות, אנחנו מוצאים הלכה כדברי רב מאיר. קודם כל בספרי. והספרי הוא מקור חשוב ביותר בפרשס. אז הנה שיחס לוי. לוי בונוב מומום. אף על פי שהם מלאים מומים, קרויים בונים. כך כתוב בספרי. וזה כדברי רב מאיר. שלוש מקומות כותב הרמב״ם, וזו סוגיה מרתקת ומעניינת, ממש משנה לו הרשב"א והרמב״ם בעניין הזה. כי הרשב"א כותב בדרך כלל הלוך עקר ביהודה. אבל כאן הלוך עקר מאיר דדייק קרו. הרמב״ם כותב שלוש מקומות. פרש המשנה, פרק ג' מסכת סויטה, פרק י' במסכת סנהדרין, פרק הראשון מסכת שבועס. שלושת המקומות האלה כותב הרמב״ם, שכל הכללים, רמי ורבי יהודה הלוך כרב יהודה, רבי יהודה ורב שמן, הלוך כרב שמן, הלוך כרב עקיבא מחברו, כל הכללים האלה נאמרו רק כשנחלקו בהלכות הפסיקתא. אבל לא כשנחלקו בביאורי המקרויס. כשנחלקו תנועם ואמרועם בסוגיות של אגדתא או בביאורי המקרויס, אין כללי פסיקה. ואם כן, לדברי הרמב״ם, אין כל הכרח שהלוכה כרב יהודה, כי כאן לא נחלקו להלוכה. נחלקו מתי קרויים בונים, מתי קרויים עבודים, מכל מקום. בתפילות שלנו אנחנו מסתמכים על שיטתו של רב מאיר, שתמיד אנחנו קרויים בונים. ובזוהר הקודש בפרשס בהר למדנו שאין כלל סתירה בין בונים לעבודים.
כל אחד מבני ישראל לעולם הוא בן ולעולם הוא עבד. נצטווינו לאהוב כי בונים אנחנו, נצטווינו לשרת כי עבדים אנחנו. ולכן אין כל סתירה. נצטווינו לאהוב את הקודש ברוך הוא, משום שאנחנו בנים והוא אבינו. לא מצפים מעבד שיאהב את האדון. עבד צריך לשרת. הוא צריך למלא את תפקידו. עבדים אנחנו, ואנחנו מצווים לשרת, ולקיים, ולשמור, ולעשות. אבל רחמונא ליבא בעי, כי אנחנו גם בנים. כך למדתי מדברי הזוהר בפרשס בהר, וזה מתאים לשיטת מאיר. תמיד אנחנו בנים, וזה לא תלוי אם אנחנו עושים רצונו של מקום או אין עושים רצונו של מקום. ולכן בתפילות שלנו, ביום המנורה, אנחנו מרשים לעצמנו לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ולומר, אם כבונים, אם כעבודים, רחמנו כרחם אבל בונים, ועינינו לחוט תלויוס, אם עבדים אנחנו. אבל בפרשס השבוע נצטווינו, בוא נמתם לשם אלוקיכם לא יססגוידדו ולא תשימו כרוכו בין עיניכם למייס. שני פירושים מצינו בדברי הראשונים. אבן עזרא אומר, גם כאשר טרגדיה פוקדת אותנו, וגם כאשר אנחנו לוקים ומוקים ובוכים, צריכים לזכור שהקודש ברוך הוא אב, ואנחנו בנים. ואב תמיד חפץ בטובת הבנים ותמיד אוהב אותם. וכל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובתם. ולכן גם כאשר קשה לנו, ואנחנו סובלים ומוקים, אנחנו צריכים לסמוך. הלא בנים אנחנו, והקודש ברוך הוא אבא, והקודש ברוך הוא אוהב אותנו, והכל לטובה. חידוש עצום יש בדברי הסמג. הסמג היה מוני המצוות הגדולים, מבעלי התויסבס. סמג מצווה ססי יוד זיין כותב שיש מצווה ססי לפי מניין הסמג. אני חושב שהוא היחיד בין מוינה המצווה שהוא מונה את המצווה הזו. מצווה ססי יוד זיין במניין של הסמג, הסמג מונה את המצווה, וידעתו אם לבובכו כי כאשר יעשה רשת בנו השם אלוקיך ומייסלכו, שתמיד נאמין גם כאשר אנחנו מוקים וסובלים ומתייסרים, שנאמין שהקודש ברוך הוא מתכוון לטובתנו והכל לטויבו. ולפי הסמג זה מצווס עשי במניין התרייג, מצווס עשי יוד זיים במניין המצוות. כך אבן עזרא מפרש את הפסוק, בנים אתם לשם אלוקיכם, ולכן לא להצטער ולא להתאבל יותר מדי. והספונו מפרש בדגש אחר, והוא אומר, יהודי אף פעם איננו יתום, ויהודי אף פעם איננו גלמוד, ויהודי אף פעם איננו בודד, כי הקודש ברוך הוא תמיד איתנו, והקודש ברוך הוא אבא ואנחנו בניו. ולכן גם כאשר אנחנו מתאבלים אחרי אב או אם או אחד מקרובי המשפחה שמצווים אנחנו להתאבל אליהם, שלא נרגיש בודדים וגלמודים, כי הבינו שבשמיים תמיד נמצא איתנו. מצד אחד נצטבנו להתאבל. והרמב"ן כותב בפירושו על התורה כאן, בפרשה שלנו, הכתוב, התורה לא תאסור את הבכי, כי הטבע יתעורר לבכות בפירוד האוהבים. התורה לא אוסרת את הבכי. התורה מצווה על האבילות. אבל כדרך שמרו חזר בבובה בסה דף סמך אפילו לגבי חור בן הבייס, אין להתאבל יותר מדי, כי בו נמתים לשם אלוקיכם. יש תשובה מדהימה ברדבז, תשובה של רדבז חלק ג' תוף קוף נון ה'. נשאל הרדבז על פלוני, על מוני, והרדבז כותב, אחד מגדוי לידור, אני מאמין שאין כוונתו למה ששגור בפינו גדוי לידור, דהיינו גדוי לידור והיירו, אלא מה שחזל קראו גדוי לידור. אם הוא לא מצא בסתם לתחוכם, יישא אחד בס גדוי לידור. אנשים חשובים ונכבדים, שמת לו בן, הוא איבד בן,
ולא בכה. נשאל הדבז, האם זה צדקות? והדבז כותב שהוא נהג מנהג אכזריים. לא רק שאין בזה צדקות, זה אכזריות. אנחנו אמורים לבכות כשטרגדיות פוקדות אותנו, ואמורים להצטער. וגם הצדיק הגדול ביותר אמור לבכות. גם אברום אבינו ביקה את סורו כשהיא נפטרה. ואברום אבינו היה האדם הגודל בענוקים, כך מתארים אותו חז"ל. אבל אין להסאבל יויסור מדי, אומר הספונו, כי בוא נמתם לשם אלוקיכם, ותמיד הקודש ברוך הוא איתנו, בצער ובסבל כמו בשמחה. השני פירושים הצינו בדברי רבסינו הראשונים על הקשר. לא יסס גוידדו ולא יתשימו כרוכו בין עיניכם למייס. למה? כי בונים אתם להשם אלוקיכם. ולכן אנחנו צריכים להתחזק שהקודש ברוך הוא נמצא איתנו. והוא מנחם אותנו, והוא מתכוון לטובתנו. וכפי שאומר הנביא, ואנחנו באמצע שבת דנחמת, ובכל שבת ושבת אנחנו קוראים פרקי נחמה מדברי הנביא, כאיש אשר ינחמנו אמו, אנוכי מנחמכם, אומר המלבים, פירוש מדהים. מדובר בילד שיושב ומתאבל על מות אמו, ופתאום באמצע השבע הדלת נפתחת, ומי נכנס? אמא נכנסת. הוא לא מבין מה קורה, ואז מתברר שזה הכל טעות. הוא מתאבל על אמו, ואמו בא לנחם. אומר המלבם ליוסד לא אבוי. כאשר הקודש ברוך הוא ישוב על עמו, וכאשר הקודש ברוך הוא ינחמנו בכפליים, נסתכל אחורה על הגלות ונראה הכל היה בטעות, הכל היה לטובה, וכל הגלות היה מפתח של גאולו. כך עמל במפרש את דברי הנביא, כאיש אשר ינחמנו אמו, קודש ברוך הוא ינחם אותנו. אז לפי עמל במ לא מדובר במי שמטבל על אביו והאמא בא לנחם. גם האמא יושבת ומקבלת תנחומים, אלא בן שמתאבל על אמו, ואמו בא לנחם, ומתברר שצריך לקום, לקום ולהתנער מן האפר ומן האבלות, כך יהיה לא עושה דלוי. אז יהיה רצון שבקורו בימינו, הקודש ברוך הוא ינחם על עמו, והקודש ברוך הוא ישוב על עמו. הוא נויכי, הוא נויכי, הוא מנחמכם, נחמו, נחמו, אמיו, אמר לכם, שהקודש ברוך הוא ינחמנו בכפליים וישלח לנו את מושיח צדקנו ויבנה ביס מקדושנו וספרתנו במהרו ויומנו, אמן.